שלום לכם וערב טוב, אנחנו מהדורת חמש. השיער סודר ואפשר להתחיל. מיד נהיה עם השרה לקידום מעמד האישה מאי גולן בריאיון על רקע המקרים של הדרת נשים באוטובוסים, מה היא מתכוונת לעשות בנושא הזה, וגם קרב בין עבריינים משבית בניין שלם בגבעת שמואל. מטען נפץ פוצץ בניסיון חיסול, המעלית נפגעה והדיירים מפחדים לחזור הביתה. אבל לפני אלה אנחנו נתחיל בחותרות היום ובחשש לפגיעה בכשירות של צה"ל. סולימאן מסוודה, אתה מצטרף אלינו עם הפרטים שדלפו מאותו דיון חסוי של ועדת החוץ והביטחון בנושא. כן, מאיה, אז אומנם הקבינט המדיני-ביטחוני לא מתכנס, אבל היום ועדת המשנה של ועדת חוץ וביטחון, ועדה חשאית מאוד, מתכנסת על רקע עניין הכשירות בצה"ל. לשם מגיעים בכירי הצבא, והם למעשה מוסרים פרטים וסקירה מעמיקה לחברי הוועדה על מצב הכשירות בגלל החקיקה המשפטית והאיומים לא להתייצב למילואים. להבנתי, הייתה שם איזושהי מצגת מעמיקה על מצבו של צה"ל כרגע, ושם בכירי הצבא אומרים לחברי ועדת חוץ וביטחון שהכשירות כבר יורדת, שהיא נפגעת, ושחייבים לשנות את המצב הנוכחי של המחלוקת, כך הם אומרים. והם אומרים להם גם שהצבא נמצא כרגע בנקודה לא טובה, כך הם אומרים. להבנתי, מאיה, לא נמסרו שם מספרים מדויקים של עניין הכשירות, אבל כן, הצבא אומר לדרג המדיני, או יותר נכון להגיד לחברי ועדת חוץ וביטחון, שככל שהזמן עובר, המצב הזה הולך וידרדר הרבה יותר, ולכן צריך כבר למצוא פתרון לקראת המושב הבא, מושב הכנסת. אלה האזהרות שומעים חברי הוועדה. לא בטוח כמה זה ישפיע על החקיקה, מאיה. תודה לך, סולימאן, ועל רקע החשש שממשבר חוקתי, אם בממשלה לא יקבלו את פסיקת בג"ץ, אם בג"ץ יפסול חוק יסוד, המפכ"ל מבהיר היום שהמשטרה מחויבת לציית לחוק, כלומר, לבית המשפט. בימים האחרונים עולה השאלה, מהו המצפן על פיו פועלת המשטרה? ברצוני להבהיר בצורה ברורה שאינה משתמעת לשני פנים. למשטרה יש רק מצפן אחד, והוא החוק והדין תמיד. הדברים האלה נאמרו מול השר איתמר בן גביר, שהשיב למפכ"ל שבתאי בתוך זמן קצר. ומי שנבחר צריך להכתיב מדיניות, והמדיניות הזאת היא המדיניות שצריכים כולם לפעול בהתאם לכללים שלה. ככה זה בדמוקרטיה. היועצת המשפטית לממשלה אישרה לשר המשפטים לוין לבחור ייצוג משל עצמו לדיון בבג"ץ על ביטול עילת הסבירות. אבישי גרינצייג, אתה עם ההתפתחות הזאת ומה בעצם היא אומרת על הדיון הזה? כן, אז היועצת המשפטית לממשלה אומרת שהיא אישרה לשר המשפטים לקחת ייצוג פרטי עבור הממשלה בבג"ץ שאמור לדון על ביטול עילת הסבירות. אנחנו כבר יודעים לומר שמי שייצג את הממשלה זה עורך דין אילן בומבך, שייצג את הליכוד כזכור בוועדת הבחירות. מה שזה אומר, שאנחנו יודעים לומר שיהיו פערים בין הממשלה לבין היועצת המשפטית לממשלה במענה לאותה עתירה. אנחנו יודעים שהממשלה, העמדה שלה תהיה שפשוט אין לבג"ץ סמכות לדון, ואנחנו יודעים שהעמדה של היועצת המשפטית תהיה שיש לבג"ץ סמכות לדון. נקודה אחת נוספת, האם החוק הזה באמת חל בצורה מאוד רחבה, או שיש לפרש אותו באופן מצומצם, יש להעריך שהעמדה של היועצת תהיה הרבה הרבה יותר מצומצמת מאשר העמדה של הממשלה. תודה רבה לך, אבישי. בהמשך מהדורת חמש, אנחנו גם נחזור אליך עם התחקיר שלך על התנועה לאיכות השלטון. שר הבריאות משה ארבל חושף היום תוצאות בדיקות רפואיות של עצמו, מחשש שהן יודלפו לציבור במסגרת מתקפת הסייבר שהייתה במעייני הישועה. איתי שיקמן, אתה באמת עם מה שעומד מאחורי הצעד החריג מאוד של שר הבריאות. כן, אני חושב ששר הבריאות משה ארבל מנסה לשדר גם עם הבדיקות או המידע הזה ידלוף, זה לא ביג דיל. הנה תראו, אני מראה את הסיטי שלי, איזשהו גידול שהיה לי בכליות, ואני הנה, אני מפרסם את זה לציבור והכל בסדר, ואתם יודעים, זה לא סוף העולם שידעו את זה. הוא גם אומר, לא נכננו בעבר למתקפות סייבר, הוא משווה את זה לתורים על הדרכונים, הוא הרי גם שר הפנים הרי, אז גם לא נכנע למתקפת סייבר בבריאות. צריך לומר שני דברים
שונים לגמרי, אנשים שמצליחים ככה לשרן לעצמם תורים בדרכונים ולמכור אותם אל מול מידע רפואי רגיש. זו נראה לי השוואה מאוד מאוד לא במקום של שר הבריאות משה ארבל. מה שכן, תראי, מי שתקפו את בית החולים מעייני הישועה, יש ככל הנראה בידיהם את המידע. זו מתקפת כופרה לכל דבר ועניין. הם עדיין לא הגישו בקשה לבית החולים מבחינת כסף וכולי. הם סוג של מחכים שבית החולים יפנה אליהם כדי שהוא יוכל להציב את הדרישות שלו. בכל מקרה, המידע הזה נמצא בידי התוקפים, וגם אם הוא ידלוף, ויש סיכוי שהוא ידלוף, לא בטוח שהעברת כספים ותשלום הכופר הוא מה שימנע את זה. תודה רבה לך, איתי. נציגים מצה"ל נפגשו היום עם מפקד כוח יוניפיל וקצינים בצבא לבנון על רקע המתיחות שעולה מול חיזבאללה. מפקד יוניפיל, לפי הודעה שהוציא הארגון, דחה בצדדים להיעזר במנגנוני הקישור כדי להימנע מפעילות חד צדדית. זה קורה בשעה שבישראל עדיין מנסים לפנות את המאהל של חיזבאללה שנמצא בשטח ישראל. והיממה הזאת הייתה מאוד מתוחה גם בגזרת יהודה ושומרון. פיגוע ירי ללא נפגעים הבוקר בחווארה אחרי הפרעות סדר בזמן תפילה בקבר יוסף. איתי בלומנטל, אתה מצטרף אלינו עם סיכום האירועים של היממה הזאת. כן, שלום מאיה. הרבה אירועים הלילה בחטיבת שומרון. אולי האירוע המרכזי ביותר החל לפנות בוקר, כאשר כוחות רבים של צה"ל ומשמר הגבול נכנסו למחנה הפליטים בלטה בשכם ופוצצו מעבדה ומחסן לייצור מטעני חבלה. האירוע הזה קורה כאשר מבינים בצה"ל שמבלטה יוצאים גם לא מעט פיגועים. אבל עוד קודם לכן, לפני השמדת המחסן והמעבדה, כוחות רבים של צה"ל יפתחו כניסה של מאות מתפללים לקבר יוסף בשכם. בזמן כניסת הכוחות הושלכו בקבוקי תבערה ומטענים לעבר לוחמי צה"ל שפתחו את הציר, אבל בסופו של דבר התפילות במתחם קבר יוסף התנהלו כסדרן. ובזמן שמאות מתפללים בקבר יוסף, מחבלים הגיעו סמוך לעמדת צה"ל באזור הכניסה לשכם, אזור חווארה, ופתחו בירי לעבר לוחמי צה"ל. הלוחמים שם לא איבדו עשתונות וירו לעבר הרכב של המחבלים. מחבל אחד נפצע, נפגע ונלקח על ידי כוחות הביטחון. ברכב נמצאו רובים ואמצעי לחימה, שאר המחבלים הצליחו להימלט. ובכלל, בכל האירועים הלילה לא היו נפגעים בקרב כוחות הביטחון. איתי, תודה רבה לך. ברגע האחרון בוטל אחד האקזיטים החשובים של ההייטק הישראלי. חברת טאוור סמי קונדקטור לא תימחר לחברת הענק אינטל, ובעקבות הביטול הזה וההודעה עליו ממש ברגע האחרון, חברת השובבים הענקית תשלם לחברה הישראלית דמי ביטול של 353 מיליון דולר. בן 50 נורא היום למוות בג'יסר א-זרקא כשהוא בפתח ביתו. אורלי אלקלעי, עוד ירי, מספר הנרצחים בחברה הערבית רק עולה. החודש 10 בני אדם נרצחו. נכון, יום אחר יום, רצח רודף רצח. היום סמוך לשעה 6:30 בבוקר, אלמונים מגיעים בג'יסר א-זרקא לביתו של דיב ג'ורבן, בן 51, ופשוט פותחים לעברו בירי. סמוך לכניסה לביתו, אנשים שהגיעו לשם ידעו בדיוק את מי הם מחפשים, הם ידעו מי היד ונמלטים מהמקום. הוא נפגע באורח אנוש בקליע בצווארו ובבטנו. בדרך לבית החולים הלל יפה בחדרה נאלצו לקבוע את מותו. האיש מוכר למשטרה בתחום הפלילי, אבל אנחנו מדברים על רצח רודף רצח. 10 נרצחים מתחילת החודש בחברה הערבית, 144 נרצחים בחברה הערבית מתחילת השנה. מפקד מחוז חוף במשטרה, ניצב דני לוי, הגיע לזירת הרצח. הוקם צוות חקירה, טרם נעצרו חשודים ברצח. תודה אורלי. ניסיון חיסול אחד השבית מעלית של בניין אחד והשאיר עשרות דיירים מבוהלים ותקועים. כבר שבועיים שהמעלית בבניין הזה לא עובדת. הסיבה היא מטען החבלה שהונח שם במסגרת סכסוך בין עבריינים. וצריך לומר, בבניין הזה יש יותר מ-20 קומות, כך שדיירים רבים פשוט לא יכולים לחזור הביתה. מיד במהדורת 5 תשמעו את אחד הדיירים שמתאר את חוסר האונים והפחד שלו לחזור לאותו בניין. אנחנו גרים בקומה 18 ויש כאלה שגרים בקומה 20, אנשים מבוגרים, חולים, נכים,
קטני קומה, לא, קשה, קשה, קשה להעלות את הקומות האלה, זה בלתי אפשרי. אני איכשהו גררתי את עצמי במשך חצי שעה, ירדתי מהבניין ואני לא מסוגל לעלות, ואני מסתובב בינתיים בין בתי מלון. איום השביתה בתחילת שנת הלימודים נראה ממשי יותר היום. כתבנו איתי שיקמן פרסם שבארגון המורים כבר קיימו ישיבה ובה מקבלים החלטות ראשונות לקראת מה שיקרה כאן ב-1 בספטמבר. יושב ראש הארגון, רן ארז, מאשר בריאיון לאסתי פרז, שההיערכות כרגע היא גם לשביתה ארוכה. נכון להיום, לשעה הזאת שאמרת, אין שום אפשרות לפתוח את שנת הלימודים. אנחנו דנו על כך, אם אין הסכם קיבוצי, לא פותחים את שנת הלימודים, ואנחנו נערכים לשביתה ארוכה עם קרן שביתה, עם כל מה שצריך על מנת לעזור למורים שלנו לעמוד בשביתה, ולא יישאר אחד שלא יקבל את העזרה הנחוצה. הגענו עכשיו למה בוער. החדשות של היום לפי הסיפורים שלכם ושלכן בגוגל. כמו תמיד, איכשהו הספורט שולט בפינה הזאת, כשבמקום הראשון עוד הופעה של מסי באינטר מיאמי הלילה. אתם כנראה חיפשתם את הביצועים שלו, שאלו את הקבוצה לגמר גביע הליגות. אחריו, מרגו רובי, כוכבת הסרט ברבי, שלפי דיווחים שפורסמו לאחרונה, הולכת להרוויח מהפקת הסרט הזה לא פחות מאשר 50 מיליון דולר. ובהמשך אנחנו חוזרים לספורט ולמכבי חיפה, שאתמול הבטיחה את המקום שלה בפלייאוף של ליגת האלופות בשנה הקרובה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה נהיה כאן עם כותרות מהדורת 5. השרה לקידום מעמד האישה, מאי גולן, תהיה כאן בריאיון על רקע המקרים של הדרת נשים באוטובוסים. מה היא מתכננת לעשות בנושא הזה? קרב בין עבריינים השבית בניין שלם בגבעת שמואל, מטען נפץ פשוט חיסל את המעלית, הדיירים מפחדים לחזור הביתה. וגם הווידוי החריג מאוד של שרת האוצר של ארצות הברית, שמספרת בשידור חי איך בטעות היא אכלה פטריות הזיה בזמן ביקור רשמי בסין. עוד שתי דקות ונחזור. את אלה. לא, זה אלה. מה, כמו של הערבי? תביא צ'ייסר, מה? וודקה. גזעני? לא. אני סובייטית. סובייצקה. סדרה חדשה. מחר, אחרי בואו לאכול איתי. בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות. גיל אינו עובדה, הוא תחושה. רשת הדיור המוגן עד 120. כאן הגיל מרגיש אחרת. איפה הספרינגי? היידה! זה לא חגיגה, בלי ספרינג. ספרינג, חגיגה של פירות. עוברים דירה? משפצים? שומרת הזורע. ראית את כל הבית במקום אחד. גם בקיץ עוצרים במיני סופר אלונית בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. זה לא סופר, זה מיני סופר. מוכנים? ליהנות מחיים טובים בסטנדרטים גבוהים. פלס דיור מוגן. שלום. אתה השכן החדש. ברוך הבא, הבאנו עציץ. זה לא עציץ שלי? נו, זה יתאים לך, בול הבית. טוב. לא תזמין לקפה. איזה קפה? אני צריך עוד לנקות ולפרוק וארגזים, להתקשר לחברת חשמל, להעביר את כל החשבונות על שמי. לא חרם על השיחה, שלח וואטסאפ. וואטסאפ? שקע, תסביר. אם עברתם דירה וצריך להתחיל פרטים בחברת החשמל, אפשר לשלוח וואטסאפ. בונה, הסתדרתי. אולי גם תעזרו לי עם הארגזים. זה שביר? אז אני אניח בעדינות. איתכם גם בוואטסאפ, חברת החשמל. מוכנים? מהדורת 5. בכירים בצבא הזהירו את חברי הכנסת, הכשירות של צהל כבר יורדת. מפכ"ל המשטרה בוחר צעד ואומר מול השר בן גביר, החוק הוא המצפן היחיד של המשטרה.
השרה לקידום מעמד האישה מאי גולן בריאיון, איך היא פועלת כדי לעצור את המקרים של הדרת נשים באוטובוסים. התושבים שנקלעים לסכסוכים בין עבריינים, מעלית נהרסה ממטען נפץ בבניין רב קומות בגבעת שמואל, הדיירים עוברים בין בתי מלון ומפחדים לחזור הביתה. קרב בינלאומי על פסיפס שנמצא בחלם מגידו. בוותיקן ובמוזיאון אוונגליסטי בוושינגטון מבקשים להעביר אותו לתערוכה. ראש המועצה האזורית בריאיון. וגם שרת האוצר של ארצות הברית בוידוי חריג בשידור חי, ניסיתי פטריות הזיה בסין בלי להבין שמדובר בסמים. שוב שלום לכם. הדיון בבגץ על עילת הסבירות מתקרב, ושוב עולה השאלה מה יעשו מערכות אכיפת החוק אם בגץ יפסול חוק יסוד ואם הממשלה תסרב לציית. המפכ"ל שבתאי הבהיר שעמדת המשטרה היא ציות לחוק. השר בן גביר מהר להשיב. בימים האחרונים עולה השאלה מהו המצפן על פיו פועלת המשטרה. ברצוני להבהיר בצורה ברורה שאינה משתמעת לשני פנים. למשטרה יש רק מצפן אחד, והוא החוק והדין תמיד. צודק המפכ"ל. המשטרה שלנו היא משטרה א-פוליטית. ומי שנבחר צריך להכתיב מדיניות, והמדיניות הזאת היא המדיניות שצריכים כולם לפעול בהתאם לכללים שלה. ככה זה בדמוקרטיה. הערב אנחנו איתכם, זאב קמדיק, לאהרון שפרן, נועה שפיגל, זה משה שטיינמץ ותמר אלמוג. משה, בוא נתחיל איתך עם עוד מה שנראה כמו איזשהו עימות או חיכוך בין המפכ"ל לבין השר, אבל הוא הרבה מעבר לזה. כן, תראה, השאלה הגדולה שמעסיקה הרבה מאוד אנשים בימים האחרונים לקראת הדיונים בבג"ץ שהזכרת, זה מה עשו גופי הביטחון במקרה של משבר חוקתי. נדמה לי, אגב, שבזמן שמדברים על צה"ל, השב"כ, המוסד, הגוף הראשון שהסוגיה הזאת תבוא לפתחו עם משטרת ישראל, כי שכבר בשאלה האם עכשיו על איזה תקיפה בצפון צריך להקשיב לבגץ או לממשלה, שאלה פחות רלוונטית, אבל בשאלה של אם אמסלם מנסה להדיח את ראש רשות החברות, מי שצריך לפנות אותה או לא לפנות אותה מהחדר, זאת משטרת ישראל. והיום אנחנו שומעים את המפכ"ל מתבטא בעניין, כמו ששמענו, בעצם אומר משטרת ישראל תפעל לפי החוק והדין, והוא גם אומר, כל עוד אני מפכ"ל, מה שכיף במפכ"ל שבתאי, שתמיד אפשר לעשות פירוש רש"י לדברים שלו, מה הוא בעצם רומז, שבינואר, כשאני אסיים את כהונתי אחריי המבול, בוא נראה את מי השר ימנה, או שזה סתם בחירת מילים. גם לגבי מה שהוא אומר, משטרת ישראל תפעל לפי החוק והדין, זו אמירה, בן גביר לפחות מבין אותה כאמירה ברורה, אבל אני חושב שגם באמירה הזאת אפשר עוד להציב איזשהו סימן שאלה, כי הרי הוויכוח במשבר חוקתי, מהו החוק? המפכ"ל לא אומר, אני אקשיב לפסיקת בגץ ולפרשנות של היועצים המשפטיים. הוא אומר, אני אפעל לפי החוק והדין. אני מניח שיריב לוין, אם נשאל אותו, יגיד, החוק והדין זה מה שאנחנו, הממשלה, נגיד, אבל בן גביר כמובן מבין את הדברים כאמירה חד צדדית של המפכ"ל, ואומר אמירה חד צדדית מהצד השני, והוא בעצם אומר, צריך לפעול לפי הדין ולפי הדמוקרטיה, שזה בעצם רצון נבחרי עם. ועוד הערה אחת, מאיה, למעשה זו לא הפעם הראשונה שהמפכ"ל אומר את הדברים האלה. זה קצת נבלה בפעם הקודמת בחודש מרץ, כמה ימים אחרי שהוא מדיח את ניצב עמי אשד, מפקד מחוז תל אביב. הוא נושא באחד ממוצאי השבתות את נאום ההתנצלות, ובאותו נאום הוא גם רומז על האפשרות הזאת. אנחנו חצי שנה אחורה, כשמשבר חוקתי היה נראה הרבה יותר רחוק, אבל צריך לומר, זו לא הפעם הראשונה. תמר, להגיד, כשמפכ"ל המשטרה אומר נציית לחוק, זו אמורה להיות אמירה שלא תפתח מהדורת חדשות בשום עולם. כן, זה פשוט מדהים אותי הדבר הזה. כמו שאמרת, בפעם הקודמת זה נבלע. עכשיו אנחנו עושים פירושי רש"י על מה החוק, מה הדין, למה צריך לציית, על משהו שאמור להיות הדבר הכי ברור בעולם. יש חוק, יש דין, מצייתים לו. הכותרת אמורה להיות כשאומרים, אני לא אעשה את זה. אבל בתוך כל מה שאנחנו רואים פה בשיח בחודשים האחרונים, כבר אי אפשר כנראה להתפלל על כלום. כן, לדעתי זה אירוע שלנו, פנים תקשורתי לחלוטין, כי אני חייב להגיד, זה אנחנו מרים לעצמנו. כי זה משפט כל כך גנרי, אני לא מכיר פוליטיקאי אחד, גם מימין, גם משמאל, גם בקואליציה, גם באופוזיציה, שלא יתחבר ויזדהה עם המשפט הכל כך ברור הזה, אנחנו נצא... היה אחד, השר בן גביר, על אותה במה, שטרח מיד לבוא ולה... שמה, אמר, המפכ"ל צודק.
לא, הוא אמר שבזמן שהמפכ"ל אומר נפעל על פי החוק, הוא אמר צריך לפעול על פי הנחיות הדרג הנבחר. משה, זה חלק מהחוק והדין. המשטרה כפופה לשר לביטחון לאומי. זה גם כן חלק מהחוק והדין, זה בדיוק עניין. לכן המשפט הגנרי הזה, המשמעות הזה, הוא כל כך עניין שלנו ולא בחיים עצמם. זה הוויכוח שמלווה אותנו מאז הקמת הממשלה הזאת. אני מזכירה לך ששנייה לפני שהקימו את הממשלה, הם רצו לחוקק 4 חוקים פרסונליים, שאחד מהם נגע לסמכות של בן גביר על המשטרה. זה בדיוק היה העניין. השאלה היא למי המשטרה כפופה ובאיזה אופן. ואני חושב שהמתח הזה מלווה אותנו מאז ועד עכשיו. חצי מהחוק הזה הרי לא חוקק. חוקקו חצי ממנו וחצי נדחה ועוד לא חוקק. החצי שבעצם מחפיף ומגדיר בדיוק מה ההגדרה של בן גביר על המשטרה. ולכן אני חושבת שכשאתה רואה שיח כזה, אי אפשר להתעלם ולהגיד, טוב, זה ברור מעליו, הם אומרים את אותו דבר, כי הם לא אומרים את אותו דבר, כי אנחנו עוד לא יודעים. לא, וצריך גם להגיד שכאשר אתה בא ואומר לפוליטיקאים מהקואליטיה, אתה אומר, האם אתם תקיימו, האם אתם תעקבו אחרי החלטות בגץ, מה שהם יגידו לך בתקופה האחרונה, זה לא רלוונטי, זה לא יקרה, זה תלוי, לא אקטואלי. זה תלוי. הם לא יגידו לך לא, ואני חושבת שזה חלק... אבל זה לא המפכ"ל, המפכ"ל לא דיבר על בג"ץ. אנחנו מדברים עכשיו... המפכ"ל לא הזכיר את בג"ץ, המפכ"ל אמר, אנחנו נלך לפי החוק והדין. תראי לי פוליטיקאי אחד, ומה השר בן גביר אומר? שלא יחתור למשפט, אנחנו נלך לפי החוק, אז למה כל כך קשה להם להגיד את זה? והם לא אומרים פשוט. לא, אבל הם לא אומרים את זה, ואני חושבת שזה חלק מהעניין גם שקצת הם מרגישים... זה אנחנו, לגמרי. אבל אם זה אנחנו, למה הם רוצים לנכון לומר את זה? של כמו מאזן כוחות כזה, לא. ואני חושבת שגם... אם זה רק אנחנו, למה אנחנו אומרים את זה? גם מצד אנשים בקואליציה, שבאים... הוא מרגיש צורך לומר את זה. הם אומרים מה? לומר, אנחנו נלך לפי החוק והדין, ושהשר יגיד... לא, לא, לא. הוא אומר ככה, הוא אומר, בימים האחרונים עולה השאלה מהו המצפן על פיו פועלת המשטרה. כשהמפכ"ל אומר בימים האחרונים, הוא מתכוון כנראה לכותרת של ידיעות אחרונות הבוקר, שאומרת שבקואליציה מעריכים שהמוסד השבק וצהל, במקרה של משבר חוקתי, יפעלו על פי בגץ, ושואל את השאלה מה תעשה המשטרה. אני מניח שלזה המפכ"ל מתכוון, ואם לא לכותרת של ידיעות, אז לשיח. למה אנחנו בכלל צריכים להגיע לפרשת? זה מדהים שהם משאיר, כלומר, זה לא אנחנו כתקשורת בעניין הזה דווקא, אלא מי שאומרים את הדברים האלה, מי שנושאים את הדברים, אומרים מן אמירות שעכשיו כולם צריכים לפרש למה הם התכוונו על דברים שאמורים להיות הבסיס הברור ביותר. יש חוק, יש פסיקה, מקיימים אותם. זה בעצם לומר את המובן מאליו. לא אומרת כותרת. זה לומר את המובן מאליו, אבל אני חייבת להגיד שאני שומעת גם מצד חברי כנסת מהקואליציה, שבאים ואומרים, יש כאן איזשהו מאזן כוחות, ואם אנחנו נגיד בריש גלי, לא נגיד זה לא רלוונטי, נגיד אנחנו נעקוב אחרי כל מה שבגץ יגיד, אז יכול להיות שבבגץ יחשבו שהם יכולים לפסול חוקים בצורה יותר פשוטה. זה נשמע טיפשי, זה נשמע לא הגיוני, אבל... יש הלך רוח. דווקא זה אני חייבת להגיד, דווקא זה אני חייבת לומר, נשמע לי יחסית הגיוני. אגב, כלומר, דווקא מכל הדברים שיש, לא, אני שאומרים, אנחנו לא רוצים לתת תחושה שזה מבחינתנו בסדר שבגץ יתערב בחוק יסוד. אז אנחנו לא אומרים את זה, רק שהחשיבה הגיונית הזאת מתבססת על בסיס לא הגיוני, שהוא שלא חייבים לקיים. אבל תמר, גם המשפט שלך היה פעם מובן מאליו, הוא גם כבר לא מובן מאליו. כלומר, היה מובן מאליו במשך שנים שבגץ לא מתערב בחוקה, לא מתערב בחוקי יסוד. אגב, הוא בעצמו אמר את זה. אהרון ברק אמר את זה בזמנו. זה שזה גם לא מובן מאליו היום, המשפט הכל כך ברור הזה, זה גם כן מתערר מכיוון הפוך לחלוטין. בגץ עדיין לא התערב. נכון, אבל זה עצמו. רגע, שני דברים. בגץ עוד לא התערב. א' דן. זה לא קרה עדיין. אבל זה לא חדש שהוא דן. רק שקודם זה לא היה, זה פחות הזיז כנראה לאנשים בקואליציה הנוכחית. אני מזכיר לך שכבר בחוק הלאום, עצם הדיון בו, זה כבר עורר לא מעט. אני זוכרת היטב, אבל עובדה שכשזה לא נגע לרפורמה, לא זזו עם זה יותר מדי. וכשזה נגע לחוק התקציב, וכשזה נגע לדברים גם שנגעו לממשלות קודמות, לא קפצו עם זה כל כך הרבה. ושוב, יכול להיות חושבים שמתקדמים. יכול להיות. בבקשה. תודה רבה. אני מעריכה את זה. יש לנו עוד נושאים. מה לעשות? היום גם ועדת החוץ מתכנסת דקלה לדיון שאמור להיות חסוי על המצב בכשירות צהל, כשיש הרבה מאוד סימני שאלה באוויר, ובכל זאת שומעים שם כנראה את בחירי מערכת הביטחון שאומרים לחברי הכנסת, כבר יש פגיעה בכשירות צהל, ואז מוציא הודעה יושב הראש יולי אדלשטיין ואומר, דנו באפשרות של פגיעה עתידית. אז מה קורה שם? אז האזהרות מדברות על פגיעה שכבר מתחילה להיות מורגשת בכשירות, וכמו שאת אומרת, אנחנו מדברים על דיון חסוי, אבל אנחנו כן יכולים לשמוע משם קולות שבאים ומדברים על התראות שהתחלנו לשמוע, ואנחנו ממשיכים לשמוע בעצם על דברים שכבר קורים בחיל האוויר ולא רק, על בעיה בכשירות,
וגם על כך שהאמירות נגד צהל, האמירות ספציפיק נגד הרמטכ"ל, יכול להיות שעצם האמירות הללו גורמות לאנשים לרצות פחות לבוא ולהתנדב למילואים. גם הדברים הללו נשמעים. כשברקע נזכיר הגינוי אתמול של ראש הממשלה ושר הביטחון בעצם לתקיפות נגד הרמטכ"ל, נגד הרצי הלוי, כשהבוקר חברת הכנסת טלי גוטליב באה ואומרת, ראש הממשלה נתניהו, למה אתה בכלל מתנצל? אין כאן על מה להתנצל, משתלחת שוב ברמטכ"ל. נועה, למה ראש הממשלה צריך את שר הביטחון כדי להוציא הודעה כזאת? הוא לא יכול להשתמש במערך הדוברות של עצמו? הוא יכול. זה יצא אגב מראש הממשלה, זה לא יצא משר הביטחון, אבל אני חושבת, תראי, קודם כל, אני רוצה רגע להוסיף פה, תרשי לי רגע על מה שדקלה אמרה, יש פה עוד נקודה שעלתה היום בוועדה הזאת. חוץ מהעניין של המספרים והקשירות למילואים, יש את העניין של הלכידות, וזה מה שמדאיג אותם יותר מהכל. בסוף בסוף בצהל צריך לעבוד ביחד. וברגע שאת יודעת, הכי קלישה שיש, צועקים להסתער, אתה צריך להסתער ביחד. וכשאנשים לא מלוכדים ולא עובדים ביחד, וזה משפיע. ומזה הם הכי מפחדים. עכשיו, הניסיון של להוציא הודעה ביחד, הם צריכים לשדר איזושהי, את יודעת, סוג של לכידות גם בתוך הממשלה. גם בתוך הממשלה. כי מה אנחנו רואים? אנחנו רואים גישות הפוכות לחלוטין. ראש הממשלה שמוציא הודעת גיבוי למפקדי צה"ל, באמת, שעות על גבי שעות, אחרי שכל האירוע הזה מתרחש, אחרי שהבן שלו מצייץ בצורה כזאת, אחרי שדודי אמסלם מדבר בצורה כזאת, בסוף בסוף, אז זה לא שלא שמענו את שר הביטחון אומר את זה קודם, הוא אמר את זה גם קודם לבד, עכשיו הוא אומר את זה עם ראש הממשלה, הם כן רוצים להראות איזושהי לכידות בסוף בסוף, אבל גם אנחנו לא כל כך מאמינים ללכידות הזאת, כי זה הולך לקראת פיצוץ. שזה צריך לומר, עוד אמירה שהיא מובנת מאליה, שצריכה להיאמר בימים כאלה. לדעתי, הסיבה שזה מגיע באיחור, זה דווקא בגלל שזה מובן מאליו, ועד שמישהו אותת לראש הממשלה, שבימים כאלו גם המובן מאליו צריך להאמר, לקח את הזמן הזה. אתה חושב שהוא לא יודע את זה? הוא לא מודע לדבר הזה? ההנחה שלנו שאומרת שראש הממשלה צמוד לטוויטר, צמוד לכל דיווח, אמור להגיב לכל דיווח, זה טיפה, לא ישתיר לו הרבה זמן להתעסק עם התפקיד המרכזי שלו. אני רוצה להאמין שהוא חובר לרחשים. עצם הציפייה שלנו מזה שעל כל דבר... היועצים שלו גם, אני מניחה, משדרים אותו דברים. אבל אי אפשר שראש הממשלה, אגב, לא רק ראש הממשלה, גם כל שר בכיר, או כל איש נבחר ציבור, יעסוק רק בלהגיב לאמירות בתקשורת. לא, אבל ברגע שזה לא מחסלים לך את צבא העם, ברגע שאחד אחרי השני, וזה לא מקרה ספורד. מה זה מחסלים לך את צבא העם? זה לא, מחסלים לך את צבא העם. רק שאני אבין. ברגע ששרים בכירים בממשלה, ברגע שהבן של ראש הממשלה, מתבטאים בצורה כזאת כנגד צה"ל. לא אלה שמודיעים שמפסיקים לשרת, הם לא... המחסלים זה השרים, מי שמודיע אני מפסיק להגיע לצבא, הוא לא קשור לחיסול של צבא העם. אתה ראית איך הם מדברים? לא, ברור שלא. אבל זה מגונה וזה מגונה. היכולת... מה זה מגונה? איזה כלים יש לך? דברים שצריכים להיאמר. אין בעיה. אני רק אומר, ההסתכלות שאומרת, יש פה אחד שאחראי בצד שני שלא אחראי, והאחריות היא לא רלוונטית. לא, יש פה צד של אזרחים ויש פה צד של מנהיגים. המנהיגים לא מראים מנהיגות, ולא יכול להיות שראש הממשלה, פעם אחרי פעם, שבוע אחרי שבוע, כל פעם משהו קורה, וכל פעם הוא שותק ולוקח לו שעות להגיב. אם ראש הממשלה היה בא ואומר, אני מגבה את ראשי צה"ל, נקודה, לא היינו ככל הנראה מגיעים לכל האם הוא יודע או לא יודע. אני מניחה שהוא אולי לא יודע כל פרט, ואתם יודעים שניכם טוב ממני, אתם הרבה יותר מעורים בזירה פוליטית, אבל יש לי תחושה שהוא כן יודע בגדול. אני רוצה להוסיף משפט אחד שהיה היום גם כן באותו דיון סגור של ועדת חוץ וביטחון, שאנחנו לא עוסקים בו והוא משמעותי לא פחות. וזו האמירה שהגיעה מאנשי הצבא, שגם אם הצד השני של אנשי המילואים ירגיש שהוא נפגע, שדרסו אותו, הצד הימני, גם אז הכשירות והלכידות תיפגע. כלומר, אם תהיה פה הכנעה של צד ימין שירגיש שהוא הוריד אותו על הברכיים, גם אז הצבא ייפגע. אלה דברים שנאמרו היום בתוך הדיון הסגור, מה שאומר, וזה היה המשפט המדויק שנאמר היום לאנשי הוועדה מטעם הכנסת, צריך שתהיה הסכמה שכל צד ירגיש שהוא בתוך האירוע ולא הוכנע, וזה דבר שצריך להדגיש אותו, כי הוא לא קיים היום בתוך השיח. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה האחרונה שלנו לערב, אחרי אני אהיה כאן עם השרה לקידום מעמד האישה, מאי גולן, על רקע המקרים של הדרת נשים באוטובוסים. בהמשך נהיה גם בקרב בין העבריינים שהשבית בניין שלם בגבעת שמואל, מטען נפץ, פוצץ ופוצץ איתו יחד את המעלית, הדיירים תקועים או מפחדים לחזור הביתה. נהיה גם עם הקרב בין וושינגטון לוותיקן על אירוח של פסיפס אחד שהתגלה בחלק גלבוע, וגם הווידוי החריג מאוד של שרת האוצר של ארצות הברית שמספרת בשידור חי איך ניסתה פטריות הזיה בזמן ביקור רשמי בסין. התחזית משודרת בחסות. מוכנים?
סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. ליהנות מחיים טובים בסטנדרטים גבוהים, פלס דיור מוגן. התחזית משודרת בחסות. ליהנות מחיים טובים בסטנדרטים גבוהים, פלס דיור מוגן. סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. מוכנים? אוקיי, בואי תספרי לי קצת על עצמך. אני אלילוי. מה עוד? אני אלילוי כהן. חשוב. רבותיי! אני פונה ללב שלך, רבותיי! תני לי הזדמנות לנהל, רבותיי. בושה. חרפה. בושה וחרפה. קופה ראשית. הערב, אחרי בואו לאכול איתי. בכאן 11 ובכאן בוקס. אני לא אוכל לדברים כאלה, זה לא מצלח לי. זה לא נראה לי אחי. אוכל, לא אוכל. הביאה לחמניה. בואו לאכול איתי, בכל ערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות. משרד היברידי. מודל השכרה גמיש לחברות ולארגונים. ביול. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. Cocktail mixers and the Schweppes amazing wonderful tonic water. Schweppes, drink different. גם בקיץ עוצרים במיני סופר אלונית בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. זה לא סופר, זה מיני סופר. גיל אינו עובדה, הוא תחושה. רשת הדיור המוגן עד 120. כאן הגיל מרגיש אחרת. מוכנים? שלח לי שקט טוב מוכן, שלח לי שקט מעודכן, שקט. כבר 70 שנה אנחנו עושים כל מה שצריך כדי שאתם תוכלו לישון בשקט. התעשייה האווירית, 70 שנה של חדשנות וטכנולוגיה להגנת ישראל. חזרנו ואנחנו עם השרה לקידום מעמד האישה מהליכוד, מאי גולן, שלום לך, ערב טוב. שלום, אחר צהריים טובים. נשים רבות רואות טלוויזיה, שומעות חדשות בימים האחרונים, מרגישות פחות בטוחות במקום שלהן. אני רוצה לשמוע מה את, בתור השרה לקידום מעמד האישה, יכולה ומתכננת לעשות כדי להילחם במקרים האלה של הדרה מגדרית באוטובוסים. אז קודם כל אני רוצה לצאת במסר לכל אותן נשים שאמרת שמרגישות לא בטוחות, שאני מבטיחה ומתחייבת שלא תהיה אישה במדינת ישראל שתרגיש לא בטוחה, לא בגלל מקרים כאלה ולא בגלל מקרים אחרים. עכשיו אני רוצה להגיד בצורה חד משמעית. אני, בתור השרה לקידום נשים בישראל, ואני יודעת שאני מדברת בשם כלל ממשלת ישראל, על כל שריה, כמובן בשם ראש הממשלה ובשם כל חברי הכנסת המייצגים את הקואליציה הזאת, מתנגדים בצורה נחרצת לתופעה הבזויה של הדרת נשים במרחב הציבורי, וכמובן בתחבורה אבל הציבורית. אבל אם יש איזה שהם צעדים אופרטיביים שהם על הפרק כרגע, כשראינו את העלייה במספר המקרים? אז קודם כל, קודם כל. אז קודם כל, באמת אני רוצה לברך את מנהלי קווי האוטובוסים שפעלו במהירות ובחומרה, השעו מיד את הנהגים, לקחו את העניין הזה לבירור. גם את חברתי, שרת התחבורה מירי רגב, שגינתה ואמרה שתפעל בנושא. אני אישית קבעתי פגישה עם השר לביטחון לאומי, תמר בן גביר, בנושא. וכמובן, הנחיתי את צוות משרדי ואת המנכלית שלי לפעול מול כלל משרדי הממשלה כדי לראות איך מדירים את הנושא. אגב, זה לא רק זה, גם השחתת שלטים של הבחירות.
אז אני אומרת, גם השחטת שלטים של הבחירות המקומיות, זו גם תופעה בזויה, ולכן אנחנו יוצאים עכשיו מהמשרד שלי בקמפיין מותאם, שיופיע בכלל הערים של מדינת ישראל, עם שלטי נשים שמעודדים נשים לרוץ גם לבחירות המקומיות, בעזרת השם גם לבחירות הארציות. אבל עבודה עם השר לביטחון לאומי זה דבר שבאמת, או להנחות את המשרד זה דבר שבאמת יפסיק את הדבר הזה, זה עבירה על החוק בשורה התחתונה ומקרים פרטניים שלא עוצרים. בוודאי, ולכן, בגלל שזו עבירה על החוק, אני נפגשת עם השר כדי לחדד נהלים, כדי לחדד יותר את הקיצוניות של המקרים בזמן האחרון. תראה, אני רוצה להסביר לך, המשרד שלי אין לו יכולת אכיפה. אני לא משטרה ואני לא משרד התחבורה, ולכן צוות משרדי נפגש עם אותם משרדים כדי להעיר את תשומת ליבם למקרים האלו שאנחנו שומעים עליהם שוב ושוב ושוב, וכמובן המשרד שלי יצא בקמפיין. אבל אני רוצה להעביר לך דבר אחד. בינתיים סגן שרת התחבורה לפני 3 שנים שמענו אותו מדבר על כך שאולי נכון לעשות קווי מהדרין, להחזיר אותם לשימוש, לייצר איזושהי הפרדה באזורים חרדים, זה דבר שאת חושבת עליו? מה את חושבת בכלל אמירה מהסוג הזאת? אז אני אענה לך. קודם כל אני רוצה להשלים את התשובה שלי מהשאלה הקודמת. אני רוצה להבהיר שמדובר במיעוט קיצוני, שלא מייצג לא את כלל המגזר החרדי וגם לא את כלל נהגי האוטובוס למיניהם. עכשיו, אנחנו רואים, ראינו כמה מקרים, נכון, בודדים, פרטניים, והם יטופלו. ואני אומרת לך שככל שאנחנו נבהיר שהדבר הזה לא מקובל ונדאג שיאכפו את החוק, כי יש חוק במדינת ישראל, כדי שזה לא יקרה וישנה, אז אנחנו נדאג שזה לא יקרה. בסופו של יום, אנחנו מדינה דמוקרטית, אף אחד, כולל אף אחד, לא יחליט, לא גבר ולא אישה לאיזה אוטובוס הם יעלו, איפה הם ישבו ומה יעשו, אף אחד לא ידיר אף אחד מהמרחב הציבורי. עכשיו, אנחנו צריכים להבין שאנחנו חיים במדינה שמכילה בתוכה רב תרבותיות. יש לנו גם מגזר חרדי, גם מגזר ערבי, מגזר נוצרי, מגזר יהודי, אנחנו מכבדים את כולם. אני אישית לא מכירה בדבר הזה שהוא קיים בכלל. אני מבינה שזה פועל מתחת לרדאר ולא על פי החוק. יש אגב גם נשים חרדיות שפעלו. לא, כי אם עכשיו התחילו פיילוט להפרדה מגדרית, הרי גם במעיינות ובמקומות ציבוריים אחרים, אז יכול להיות שעוד 30 שנה יגידו, בוא נעשה את ההפרדה הזאת גם באוטובוסים. אז קודם כל אני שמחה שהעלית את המעיינות, למרות שזה לא תחת משרדי וזה תחת המשרד של השרה סילמן. אני רוצה לומר שאני בחנתי את הפיילוט הזה. מדובר ביומיים במשך שבוע, שבהם יש בין 2 עד 3, שנותן גם את האופציה לנשים חרדיות לבוא ולטבול במעיינות. אני רוצה להעביר את העליהום העצום הזה שיש נגד הפיילוט הזה, שוב, למרות שזה לא תחת משרדי. אנחנו רוצים לייצג את כלל הנשים, אני רוצה לייצג את כלל הנשים במדינת ישראל. כן, אבל כשאת נכון, מבטיחה לכלל הנשים שהן ירגישו בטוחות יותר, אז הן רואות את זה, והן רואות את האוטובוסים, והן רואות את הסמכויות שנותנים לבתי הדין הרבניים. איך הן יכולות להרגיש בטוחות? קודם כל, את מדברת על 3, יקירתי, את מדברת על 3 מקרים פרטניים, אוקיי? מעבר לזה, אני באה להסביר לך שאני רוצה לייצג את כלל הנשים. בו בזמן שאני אשמור על זכויותיהן של נשים חילוניות, שלא יודרו מאוטובוסים, רגע, ויוכלו להתלבש איך שהן רוצות, אני רוצה גם לשמור על זכויותיהן של נשים חרדיות שרוצות פעם בשבוע לצאת ולטבול במקווה בצורה חופשייה. אני מכבדת גם את אמונתן שלהן וגם את אמונתן של הנשים החילוניות. אני רוצה לכבד את כולן. יש מקוואות מופרדות לנשים, אין צורך לחרדה. אוקיי, אז יש עוד מקווה, אנחנו לא מחליטים איזה ים או מעיין יהיה מופרד ואיזה לא. אני רוצה לתת את זכויות שוות לכלל אנשים במדינת ישראל. את אמורה להחליט, לא, את השרה לקידום מעמד האישה. אני לא, את, שוב את מתבלבלת. אני לא מעבירה את החוק הזה, זה חוק של השרה לאיכות הסביבה. אם זה היה תלוי בך, היית מוותרת על החוק הזה? ולכן, קודם כל, בפיילוט שאני ראיתי, מדובר בפיילוט. אם זה היה תלוי בי, לא. לא הייתי מוותרת על החוק הזה, מכיוון שאני רואה הזדמנות לתת שוויון זכויות גם לאישה החרדית. האם היא לא זכויותיה לא חשובות לך? היא לא קריטריון בגדר אישה שצריך לשמור על הזכויות שלה במדינת ישראל, או שזה בסדר למחוק את זכויותיה כליל? שוב אני מסבירה ואומרת. שזה מה שאת מרגישה שקורה כיום, כשאין הפרדה מגדרית, אז יכול להיות שבאמת נראה גם הפרדה מגדרית באוטובוסים בהמשך, כדי לא למחוק את הזכויות של נשים חרדיות? זה יפה. שרוצים לקחת סיטואציה ספציפית ולהקצין אותה ולמתוח אותה כמו מסטיק. אנחנו עושים פיילוט, יותר נכון השרה לאיכות הסביבה עושה פיילוט. אם הפיילוט יראה הדרה שהיא באמת
באמת מיסודה לא טובה, אם הוא יראה בעיות, אז הפיילוט הזה לא ימשיך. אבל פיילוט של יומיים עם שעתיים ממנו לגרום לתבהלה כזאת, זה פשוט תרעלה של, של התקשורת שרוצה לדבר על משהו. האמיני לי שזכויותיהן של אנשים לא רק יישמרו, אלא יישמרו היטב. אף אישה לא תודר במרחב הציבורי, לא על, לא על כך שהיא אישה ולא על כך שהיא שום דבר אחר מעבר לזה. מאי גולן. אני מתחייבת לעמוד על כך. אוקיי, בואי נדבר רגע על האזהרות שנשמעות בימים האחרונים מבחירים במערכת הביטחון, היום הן גם נשמעות בדיונים של ועדת החוץ. איך את שומעת את הדברים האלה? תראי, אני קודם כל דואגת לקרע שנוצר במדינת ישראל, אבל אני אגיד לך מעבר לזה, לנושא שאת שאלת. אנחנו מדינה עם צבא. לא צבא עם מדינה, ואת זה חשוב לזכור. עם כל הערכה העצומה שלי לכל המוחים למיניהם ולכל הסרבנים למיניהם, ויש לי הערכה, כי זו זכותם ואנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אנחנו לא ניתן שיכתיבו לנו איך לחיות, איך למשול ואיך לחוקר. אבל האמירות שמגיעות בימים האחרונים לא מגיעות מאנשים במילואים, הן מגיעות ממפקד חיל האוויר, מהרמטכ"ל. האם האמירות האלה לא צריכות להישמע, ואולי אפילו שגם אנחנו בציבור נשמע אותם? בוודאי שהן צריכות להישמע. בוודאי, ואתם משמיעים אותם ללא ערב, בוקר, צהריים וערב, ואם אפשר גם כל שעה בחדשות. משמיעים אותם ללא ערב. את יודעת את מה קצת פחות משמיעים? את רוב העם שבחר בצורה דמוקרטית את הממשלה הזו ומצפה מהממשלה הזו ליישם מדיניות. כשאני רציתי למגר את תופעת ההסתננות הבלתי חוקית מדרום תל אביב, בג"ץ פסל 3 פעמים ונתן לנשים להמשיך להיאנס, לקשישות להמשיך להישדד. אבל השרה גולן, זה שנייה, אבל זה באמת לא קשור, זה לא קשור אבל לעניין הזה. זה מאוד קשור, אני גם אסביר לך בדיוק זה קשור. אני לא ראיתי אז קצינים דואגים לחירותן של הנשים האלה, ולא ראיתי גנרלים דואגים לקשישות שנשארו בביתן. כרגע מה שהקצינים דואגים ממנו זה שהצבא לא יוכל להמשיך לתפקד בשנים הקרובות. אני רציתי את זה כדי שבית המשפט העליון לא יתערב, לא בחוקי יסוד ולא בחקיקה סטנדרטית של, של ממשלה שנבחרה כחוק, של נציגי ציבור שנשלחו לייצג את הרוב. בחירי הצבא הם חלק מקמפיין כאן? ולכן אני מכבדת את דעתם. קודם כל כן. חלקם, לא כולם, אבל חלקם. ואני מצפה גם שתראו את הצד השני. מצפה שתראו את הצד השני. יש לא מעט אנשים, אולי הם לא נספרים, האינסטלטורים וחוטבי העצים. לא, אבל אני מדברת על מפקד חיל האוויר שאומר שמאבדים כרגע מקשירות. פחות נספרים אנחנו מדברים על הרמטכ"ל שמבקש לפגוש את ראש הממשלה. האנשים האלה הם חלק מקמפיין? הוא יכול. קודם כל, גם עם הדאגה שמאבדים מקשירות, היו עושים נכון, לו היו אומרים את זה בארבע עיניים לראש הממשלה, ולא מבצעים פה קמפיין יחצני שפוגע בקשירות שלנו רק בגלל התודעה הפרסומית של זה בעולם. דבר כזה לא עושים. אני מאמינה בחוסנו של צבא ההגנה לישראל, אני מאמינה בראש הממשלה בנימין נתניהו, שמנהל את המדיניות במדינה הזאת כבר מעל עשור, ואני מאמינה שמקבלי ההחלטות יודעים לקבל את ההחלטות הנכונות, גם שר הביטחון וגם הקבינט הביטחוני. אבל מעבר לזה, לעשות פרסומי בוקר, צהריים שזה וערב, מה שעושה הרמטכ"ל, זה מה שעושים בכירים בצה"ל? לא, שזה מה שעושים מנהלי הקמפיין המחאתי הזה. אבל הם הזה לא אלה שמזהירים, הם לא מנהלי הקמפיין, זה מפקד חיל האוויר. ושל תרעלה ביחד עם התקשורת. מפקד חיל האוויר הוא לא עם חולצה של אחים לנשק, הוא מדבר עם מילואימניקים, והוא זה שמעביר את המסר הזה שיש כאן איזשהו סיכון לחיל האוויר. אני מקבלת את זה בכבוד ובאהבה. ואני חוזרת ואומרת, אנחנו מדינה עם צבא, ואנחנו לא צבא עם מדינה. ולכן, עם כל הכבוד, לא תהיה פה הפיכה צבאית, אוקיי? ולא יהיה פה שלטון של גנרלים כאלו ואחרים. שלטון נבחר בצורה דמוקרטית בקלפי. בהינתן, והשלטון הזה לא מקובל על רוב העם, כנ"ל על אנשי הצבא, יתכבדונה, יבואו לקלפי וישנו את החוקים האלו. בהינתן ובאמת תהיה פה דיקטטורה, ואנחנו נעלה אנשים באש ברחובות, כמו התבהלה והתרעלה שמפמפמים פה כל אותם אנשי שמאל לקיצוני שצועדים עם דגלי אש"ף ברחובות בכל הפגנה בקפלן. אני מודיעה חד משמעית, אנחנו לא נבהל ולא נירתע. נבחרנו כדי ליישם משילות. אנחנו רוצים תיקון במערכת המשפט. ואגב, על זה מסכימים גם רוב האנשים בצבא ההגנה לישראל, בכירי המערכת. צריך איזשהו תיקון. עכשיו, הלוואי, הלוואי, עוד משפט, הלוואי והיה עם מי להידיין על פשרה. פשוט אין. אין עם מי. השרה מאי גולן, השרה לקידום מעמד האישה, הליכוד, שלום. תודה רבה לך. תודה לך. והיום היועצת המשפטית לממשלה מאשרת לשר לוין להשתמש בייצוג פרטי בעתירות נגד ביטול עילת הסבירות. תמר אלמוג, זה סימן שהיא הולכת מה? להתנגד?
איך קוראים לזה בייעוץ המשפטי לממשלה? על רקע פערים מסתמנים בעמדות. אז במילים אחרות, החוק הזה שידון בעתירות בהרכב של כל שופטי בית המשפט העליון, זה בעוד חודש, ב-12 בספטמבר, והשרה, היועמ"שית, מאפשרת לשר ייצוג פרטי, אז היא אומרת שזה אירוע חריג, 15 שופטים, נושא חוקתי, אבל יש כאן את אותן שלוש מילים, פערים מסתמנים בעמדות, שזה בעצם אומר ברור מה השר חושב, שלא צריך להתערב בחוק. עכשיו, זה שהיועמ"שית חושבת שהחוק הזה לא טוב, אני לא עושה פה איזשהו גילוי לאף אחד. הנציג של המשנה ליועמ"שית, דוקטור גיל לימון, אמר את זה בכנסת בצורה ברורה. השאלה הגדולה היא מה היא תגיד לבגץ. כלומר, האם היא תאמר, אני מתנגדת לחוק, אבל אל תתערבו. האם היא תגיד, אני מתנגדת לחוק, צריך לבטל אותו. האם היא תגיד, אני מתנגדת לחוק, אולי צריך לדחות את יישומו. אבל אני מתנגדת, כנראה, לפי מה שהיא כתבה, היא שמעה באיזושהי קונסטלציה. ואחרי שהבנו מה הולכת להגיד היועצת המשפטית לממשלה, אנחנו עם עדכון שלך, אבישי גרינצייג, על מה תהיה בעצם עמדת הממשלה בבית המשפט. נכון, אז ביום ראשון הייתה ישיבת עבודה בין שר המשפטים יריב לוין לבין היועצת המשפטית לממשלה, ובאותה ישיבה עלתה כמעט כבדרך אגב העמדה של הממשלה. יריב לוין אמר שהוא רוצה שהעמדה שתוצג לבגץ תהיה, אין לבגץ סמכות לדון בחוק יסוד, נקודה סוף. היועצת המשפטית לממשלה אמרה לו שזה ממש לא הכיוון, זה לא הולך להיות העמדה, ברור שצריך לדון גם לגופה של העתירה וגם להציג את הקשיים ועוד ועוד. והיא אמרה לו, טוב, אם זה הכיוון שלך, לכאורה אנחנו ניפרד כידידים ויהיה ייצוג עצמאי. ואכן היום היא אומרת, לאור הפערים המסתמנים, אני מסכימה שיהיה לך ייצוג עצמאי. ושוב, הנקודה היא שהממשלה, הנטייה שלה היא להגיד, פשוט אין סמכות, לא דנים לגוף העניין. רק נציין שלשכת שר המשפטים טרם מסרה תגובה. אבישי, תודה רבה לך. אחרי שהשר סמוטריץ' הודיע שהוא מקפיא תקציבים לחברה הערבית, הוא פועל כדי להעביר מיליונים להתנחלויות בשטחים, ליאל קייזר, את פרסמת אתמול על המהלך החדש הזה. כן, נכון, מהלך שמקדם שר האוצר סמוטריץ' יחד עם שרת ההתיישבות סטרוק, החלטת ממשלה שהועברה כבר למשרדים הרלוונטיים, הכוונה היא, או היומרה היא להביא אותה לאישור הממשלה ביום ראשון הקרוב. על פניו, ההצטלה של ההחלטה הזאת, זה החלטה שמנסים לצייר אותה ככזו, שהצדקות אליה הן הצדקות ביטחוניות, שיש סיבה עניינית להעביר כסף ליישובים ביהודה ושומרון, דווקא בעת הזאת כ-700 מיליון שקל, לנוכח גל הטרור, לנוכח הקשיים הביטחוניים. אבל כשפותחים את התוכן של ההחלטה הזאת, רואים מאיה שיש כאן החלטה שהיא אולי החלטת מדיניות, להעביר כסף ליישובים ביהודה ושומרון לשורה ארוכה של צרכים שיש גם לרשויות אחרות. נכון, יש שם גם סעיפים שכוללים מרכזי חוסן וטיפול רגשי, וזה דברים שאולי אפשר לקשור אותם למצב הביטחוני המתוח ביישובים, לשורה של פיגועים שאנחנו רואות וכן הלאה. אבל מעבר לכך יש בנייה של כיתות, ויש מימון של ירידים מעבר לים, כדי לשכנע יהודים בעולם לעלות לישראל ולהתיישב דווקא ביישובים האלה. ויש כספים לתשתיות ויש כספים לשורה ארוכה של דברים אחרים שראוי היה שאם הממשלה מעוניינת לעשות, אז קודם כל שהיא תסדיר במסגרת התקציב. ושנית, שהיא תמצא איזשהו הסבר מניח את הדעת למה לצורך העניין הכסף הזה צריך להגיע ליישובים ביהודה ושומרון, מעבר למחשבה הבסיסית שזה כמובן קשור אולי יותר באופן טבעי לציבור הבוחרים של שר האוצר סמוטריץ', למה ליישובים האלה ולא ליישובים בדרום או בצפון או בכל מקום אחר, שגם הם ודאי היו שמחים להתחדש בכיתות לימוד חדשות ובתשתיות חדשות ובדרכים חדשות ומרכזים רפואיים חדשים, כל מיני דברים שונים שמתוקצבים בהחלטה הזאת שאמורה להגיע לאישור הממשלה ביום ראשון הקרוב או בזה שאחריו, בזמן שכמו שאת אומרת, שר האוצר סמוטריץ' נעמד, ראינו על הרגליים האחוריות ופועל בכל דרך כדי לעצור העברה של כספים לרשויות הערביות. זאב, אכיפה בררנית? הייתי אומר, עיסוק תקשורתי בררני. לפני כמה שבועות עברה החלטת ממשלה שהעבירה סכומי כסף לעיר אשקלון. נכון. שנייה, מישהו חשב להציג את זה פה. אגב, זה לא אולפן הזה, זה התקשורת בכלל, ליאל. אני לא מדבר עלייך עכשיו ספציפית. מישהו חשב להציג, אם זה היה עובר, נגיד, למקומות בגליל, לאזור באילת, כסף לאותם צרכים, אותם כיתות לימוד, אותם מרכזי חוסן. מישהו היה חושב להציג את זה בכלל כאייטם תקשורתי? אז זאב, בוא נדבר על זה. אז זאב, בוא נדבר על זה, כי ההחלטה לאזרחים שומרי חוק, זאב, ההחלטה להעביר את הכסף לאשקלון הייתה החלטה ששוב, אנחנו לא חושדים שלשר האוצר סמוטריץ' יש איזשהו עניין ספציפי מיוחד באשקלון. ההחלטה להעברת
התקציבים לאשקלון, נבלמה בחלקה גם היא על ידי היועצת המשפטית לממשלה משני טעמים. קודם כל, הצידוק להעברת הכספים לאשקלון היה צידוק ביטחוני. ההצטלה שבגינה ההחלטה הזאת באה, הייתה מיגון של העיר אשקלון. ראינו שם מימון של פרויקטים להתחדשות עירונית. יש שם עשרות אלפי דירות שאין בהם מיגון כשהעיר הזאת הפכה מטווחת. אז הצדקה ביטחונית יש, ולא ראינו טעמים ביטחוניים בהחלטה שסמוטריץ' מקדם כעת ביהודה ושומרון. ומעבר לכך, היו עניינים נוספים, כשהיו עניינים נוספים. לא הבנתי מה לא לגיטימי. לא הצלחתי להבין עד עכשיו מה לא לגיטימי להעביר כסף ליישובים. שיבוא שר האוצר ויסביר למה כיתות לימוד ביישובים, למה כיתות לימוד ביישובים האלה ולא ביישובים אחרים. הרי אזרחים ישראלים יש ברחבי הארץ. כשאתה בא ומתקצב את משרד החינוך, תבוא ותפרוס איך אתה מתכוון להשתמש בתקציבים שלו לבינוי כיתות בכל הארץ, לא במקום שבו יש דווקא מצביעים שלך ורגע לפני הבחירות. אז אני שואל מבחינתך ככתבת כלכלית, האם זה היה הייתם אותו כסף בדיוק לא ליהודה ושומרון, לאזור בגליל, ממש לאזור ככה. בדרום. כן, כשזה קרה באשקלון, באנו ואמרנו, אנחנו רגע לפני הבחירות לרשויות המקומיות, אשקלון היא עיר שמזוהה כעיר ליכודית, ראש הממשלה שם מזוהה עם הליכוד, ובא ואמר הייעוץ המשפטי לממשלה, יש כאן בעיה עם העברה של כסף שהוא חורג מהצרכים הביטחוניים, לא הכסף למיגון תושבי אשקלון, אלא סעיפים חדשים שלא היו בהחלטות קודמות שלא נוגעים לעניין הזה, ושנראה שיש איזשהו ניסיון לתת רוח גבית פוליטית לראש עיר שמזוהה עם מפלגה מסוימת. ואם רוצים להעביר החלטה כזאת, אז אולי כדאי להמתין אחרי הבחירות ברשויות המקומיות. זה ברמה של התזמון. אבל מעבר לזה, אני חושבת שהשרים שלנו כולם נבחרו קודם כל כדי להיות משרתי ציבור של הציבור כולו, לא בהכרח של הציבור שבחר בהם או זה שמזוהה איתם. ולכן, אם באים לתקצב כיתות, צריך לבוא ולהסביר למה דווקא ביישוב אחד ולא באחר, ואולי לתקצב את כולם. אתה יודע, זאב, לילדים של כל אזרחי ישראל מגיע שתהיה כיתה חדשה. איך שלא זכור לי שכשעבר חוק החשמל שעסק ב הענקת חשמל, או יותר נכון, הלבנת בנייה בלתי חוקית ליישובים ערבים, אז ביקשו הסבר למה פה כן, באזורים אחרים לא. הסלקטיביות לא אותי מחרפנת, כאילו. לא, אבל אני חייבת להגיד משהו בהקשר הזה, זה ואת אולי קצת הופתע, אבל אני קצת מסכימה איתך כאן. אני מבקש לעצור את השידור עכשיו. בוא נעצור כאן, בוא ננצור את הרגע הזה. גם ככה יש לנו עוד דקה, אז בסדר. אני חושבת שכולנו כל כך מופתעים מזה שממשלה מגשימה את המטרות שלה ומדברת לבייס שלה. זה הבייס שלו, אלה הבטחות שהוא הבטיח לבוחרים שלו. זאת הבטחה שלגיטימית מצידו לקיים בסופו של דבר. אבל הכסף הוא לא מכסף קואליציוני בלבד. זה לא מגיע רק מכסף קואליציוני, זה מגיע גם מכסף תקציבי שהוא לא רק של הבוחרים. תשמעי, אנחנו מאוד מופתעים ואנחנו לא צריכים להיות מופתעים במקרים כאלה. תרשה לי לא להתעמם. הממשלה הזאת לא אוהבת ערבים. בוא. היא לא אוהבת אותם. היא גם לא אהבה אותם בממשלה הקודמת. היא תרחה להגיד את זה שוב ושוב. מבחינתה, או מבחינת רבים בממשלה הזאת, כל ערבי הוא קודם כל חשוד ואחרי זה אזרח. וזה שהם מביאים את זה לידי ביטוי, זה לא מפתיע. וסמוטריץ' כשהוא הולך, השר סמוטריץ' כשהוא הולך ועושה מהלך כזה, זה בעיקר בשביל האלקטורט שלו. אז מה יש להתאמם ולהגיד עכשיו? זה לא קשור. זה כן קשור. הוא לא רוצה לתת כסף לערבים. הוא מציג אותם קודם כל כחשודים. הוא חותך תוכניות שבאמת כל הגורמים ממליצים עליהם. של החינוך במזרח ירושלים, שגורמים ביטחוניים וגורמים במערכת החינוך אומרים שהיא מוצלחת, הוא חותך אותה. אז בוא, למה להתאמן? למרות שצריך לומר שבינתיים יוסי שלי אמר השבוע שהתוכנית הזאת כן תעבור, אז יכול להיות שעוד נראה את שר סמוטריץ' שמתקפל, אבל בינתיים אנחנו נראה מי ינצח במאבק הזה. זהו, נועה דקלה, זאב, ליאל, תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן. עוד רגע הקרב בין העבריינים שהשבית בניין שלם בגבעת שמואל, מטען נפץ פוצץ ופיצץ איתו יחד את המעלית. הדיירים פשוט מפחדים עכשיו לחזור הביתה. נהיה גם עם הקרב בין וושינגטון לוותיקן על אירוח של פסיפס אחד שהתגלה בחלק גלבוע. וגם הווידוי החריג מאוד של שרת האוצר של ארצות הברית, שמספרת איך בשידור חי ניסתה פטריות הזיה בזמן ביקור רשמי בסין, ואיך זה קרה בטעות. אבל קודם אנחנו לסיפור הבא. נשים בשכונה אחת בירושלים שהחליטו שהן לא יקבלו יותר השחתה של תמונות של נשים בשכונה שלהן, וכשזה קרה עם אחת המועמדות בבחירות לרשות העירייה, הן החליטו שהן יוצאות למבצע לילי משל עצמן, ומציפות את השכונה בתמונות של עצמן, של נשות השכונה. ואנחנו בעניין הזה עם שתיכן, יעל רוסט וסתיו מור, שלום לכן. שלום. סתיו, מאיפה בעצם מתחיל הרעיון? הרעיון האמת התחיל לפני שבוע, שבפעם הראשונה לשכונה שלנו נכנס הגרפיטי והתחיל לרססו לנו גרפיטי בתמונות של באמת של נשים במרחב. הצפנו את זה בשכונה שלנו וזה הפך מהר מאוד לנושא קהילתי מרכזי שלקחנו בו יד. היום בקבוצה שלנו יש כבר מעל 100 פעילים ופעילות ששותפים בזה, והחלטנו שאנחנו לא ניתן שימחקו אותנו, ופתחנו בקמפיין שנקרא לא תמחקו אותי.
הצפנו באמת את התמונות שאתם רואים פה של עצמנו ושל נשות השכונה, ונשים שלחו לנו תמונות באמת מאוד מקומות בארץ כדי שנכניס אותן וננחיח אותן, ועל כל תמונה שהושחתה שמנו תמונות משלנו. יעל, איך זה מתקבל בינתיים? התמונות נשארו שם בלי הפרעות? לא, התמונות לא נשארות, התמונות מוסרות כמעט כל יום, ואנחנו ממשיכות לצאת. את יודעת מי מסיר אותם? אני לא יודעת מי מסיר אותם, אני הייתי שמחה לדעת. הייתי שמחה גם לקדם שיח עם מי שמסיר אותם, זה בהחלט אחת המטרות שלנו. אבל אנחנו ממשיכות ויוצאות כמעט כל ערב. הערב האחרון שיצאנו היה אתמול, יצאו איתנו לדעתי 60 אנשים, היינו צריכים כבר ממש להתחלק לקבוצות, כי היו המון המון אנשים. אנחנו יוצאות, מחליפות את השלטים, גם אנשים שמופיעות על השלטים כל הזמן מתחדשות. הרוב הגדול של נשות השכונה כבר מפוזרות בכל לוחות המודעות. אבל כמה לפני המקרה הזה של השחטת התמונה של חגית משה, זה בכלל היה עניין אצלכם בשכונה? זה לא היה. בית הכרם היא שכונה ליברלית חילונית, זה לא היה, ואני חושבת שזה הופיע פתאום, הניע אותנו לפעולה כל כך כל כך מהר, כי אנחנו קצת הזדעזענו, אנחנו רגילים לחיות קצת בסוג של בועה במציאות הירושלמית המורכבת, ואז זה קרה, וההלם הניע אותנו לפעולה מאוד מהר. סתיו, למה את חושבת שזה קורה ככה פתאום? אני חושבת שזה, אנחנו מרגישות שהבית שלנו לאט לאט הולך ומצטמצם, ואני כן ראיתי כבר את ההעלמה של אנשים מהמרחב שלנו מתקרבת ומתקרבת, וכבר דיברתי על זה שהגשרים מסביב כן, לשכונה כבר אין עליהן נשים. כן, זה משהו שאת מרגישה מסביב לשכונה שלך, גם בירושלים? לחלוטין, השכונה, מסביב לשכונה כבר לא תראי תמונות של נשים, לא על גשרים ולא על בניינים. כל מפרסם שמוציא תמונה כזאת, היא מחליף אותה די מהר, כי פשוט היא מושחתת. וכשזה נכנס לרחובות, לבית, קלו כל הקיצין, הגענו למסקנה שאנחנו לא יכולות לשתוק לזה, אני חושבת שטוב שהתעוררנו, אני חושבת שזאת הזדמנות להתעוררות שהיא לא צריכה להיות רק אצלנו, היא צריכה להיות בכל שכונה, בכל רחוב ובכל עיר, נשים וגברים, זה לא מאבק רק של נשים. כן, אתן באמת, יאללה, אתן נכנסות עכשיו למאבק? ככה זה מרגיש? זה עד כדי כך? חד משמעית, חד משמעית, והשטח גם מדבר איתנו. אנשים רוצים את המאבק הזה, פונים אלינו, מזיזים את זה משכונות אחרות, מערים אחרות. יש אלינו פניות גם ממפלגות פוליטיות, גם פעילים חברתיים, כל הזמן, פונים אלינו כל הזמן, זה לא עוצר כבר שבוע, ואנחנו שמחות על זה ומברכות וקוראות לאנשים לפנות אלינו, אנחנו רוצות לעזור ורוצות לקדם ורוצות שזה יגדל. רק שלא יעשו לכם קמפיין על הגב לפני לקראת הבחירות לרשויות המקומיות, זה גם אנחנו מקפידות על זה מאוד. סתיו ויעל, תודה רבה לכן שדיברתם איתנו. תודה רבה. תודה. קרבות חיסול בעולם התחתון הם כבר דבר שבשגרה בישראל, אבל יש מעגל נוסף של נפגעים מהאירועים האלה. למשל, בניין אחד בגבעת שמואל, שבו חיים כבר מעל שבועיים בלי מעלית. הסיבה היא פיצוץ ענק של מטען חבלה במה שהתברר כניסיון חיסול של אחד מהדיירים. השכנים חששו לדבר למצלמות שלנו, אבל הנה מה שמספר אחד מהם להסיל אברהים שלנו. הוחדנו מפיצוץ אדיר שלא ידענו מה טבעו, זה נשמע לנו כמו מטען חבלה. היה פה הרבה בלגן, לא ידענו מה קרה, עד שהתברר שהיה מטען חבלה בעל משקל גדול. אנחנו גרים בקומה 18 ויש כאלה שגרים בקומה 20, אנשים מבוגרים, חולים, נכים, קטני קומה, לא... קשה, קשה, קשה להעלות את הקומות האלה, זה בלתי אפשרי. אני איכשהו גררתי את עצמי במשך חצי שעה, ירדתי מהבניין ואני לא מסוגל לעלות, ואני מסתובב בינתיים בין בתי מלון. התגובה של העירייה היא שהבעיה היא שלנו, ושנסתדר עם זה. זה בעיה שלנו. אם אנחנו צריכים שומר, שנזכור שומר, אם אנחנו צריכים מישהו שיעלה לנו מצרכים, שנזכור אנשים לשם כך, זה בעיה שלנו. ואנחנו איתך גל לנצ'נר, חבר מועצה בגבעת שמואל, ערב טוב. שלום מאיה. אנחנו שומעים את הדיירים בבניין הזה, נשמעים פשוט חסרי אונים. כמה אתם במועצה מכירים את התופעה הזאת? נורא, נורא, אסון נוראי, פקד את הבניין, פקד את התושבים, אנשים נצורים כאן, יש כאן בניין 20 קומות, התושבים נצורים כבר מעל שבועיים, אין להם מעלית, אין איך להגיע לדירות, מקומה 14 ומעלה, הדיירים נטשו את הבניין,
יש כאן אנשים שהם אפילו קומה חמש סיעודיים, לא יכולים לצאת או להיכנס מהדירה שלהם. איך יכול להיות אבל ששבועיים ולא מצליחים אפילו לתקן את המעלית, לא מתחילים אפילו? מה קורה שם? התחילו לתקן את המעלית, מקווים שזה יסתיים בימים הקרובים, אבל לצערי ראש העירייה קצת התנער מהדיירים, ניתן לעשות הרבה יותר, הגענו לכאן מדי פעם מתנדבים, הגעתי בעצמי לעזור לדיירים להעלות את הדברים שלהם למעלה, נפגשתי עם דיירים פה בקומה 12, זה הכי גבוה שראיתי שדיירים נמצאים פחות או יותר. אבל כשאומרים להם שזאת בעיה פרטית שלהם, מה זה אמור לסמל לתושבים שפשוט מפחדים לחזור הביתה? שזאת התגובה שהם מקבלים. נכון, נכון. תחושת הביטחון בגבעת שמואל מאוד מאוד קשה בזמן האחרון. רק לפני שבועיים הכריזו שאנחנו במקום ראשון בגניבות רכבים. יש כאן אלימות שמשתוללת קצת בעיר. זה מצב מאוד מאוד לא טוב. יש לנו הכל סייר. הכל מסכסוכים בין עבריינים? אני חושב שהמקרה של סכסוך כזה או אחר הוא מאוד נקודתי לבניין, אבל המצב הכללי הוא פחות טוב. אני קורא למשטרת ישראל, בואו תעשו מעשה. אני קורא לראש העירייה, תגדיל את התקציבים של מחלקת הביטחון. יש לנו סייר אחד לבקושי 16 שעות ביממה. חייבים, חייבים להחזיר את תחושת הביטחון לתושבים, ובמיוחד לתושבים בבניין הזה, הם חייבים, חייבים פתרון. אבל איפה נמצאת המשטרה? אתה צריך לקרוא להם כאן, היה כאן פיצוץ במעלית לפני שבועיים. זאת אומרת, זה שזה לא נגמר באובדן חיים, זה כנראה ממש במקרה. זה ממש, ממש נס משמיים שלא היה אובדן בנפש, אלא רק ברכוש, ואני קורא למשטרת ישראל, תעבדו, תעשו, ראש העירייה היקר שלנו, תעשה משהו למען התושבים. התושבים נצורים בבתים שלהם. הרגע פגשתי מישהי שמטפלת באמא שלה הסיעודית, נמצאת בקומה חמש, לא יכולה להגיע לרופא. לא יכולה להגיע לרופא, זה נוראי. גל לנצ'נר, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה, מאיה. ממשטרת ישראל נמסר בתגובה, מיד עם קבלת הדיווח נפתחה חקירה שעודנה מתנהלת, במסגרתה יבוצעו כלל הפעולות הנדרשות במטרה להגיע לחקר האמת. ועכשיו אנחנו לעניין הבא. בימים אלה, אם ידעתם או לא, מתנהל קרב של ממש בין הוותיקן לבין מוזיאון בוושינגטון על חתיכות פסיפס שהתגלו כאן בארץ בתוך כלא מגידו. הפסיפס מהמאה השלישית לספירה נחשף לפני יותר מעשור, והפך לאחת התגליות החשובות שם באזור. לפני שנתיים יואב קרקובסקי חזר לממצא הזה בכתבה ששודרה בחדשות הערב. But this is very important because it is something that witnesses the Christian presence in the early centuries of our era. We are very happy whenever holy place which is mentioned in the Bible both in the Old and New Testament. במנה הנוצרית זה כתוב בספר של יוחנן הקדוש, כי הבטליה האחרונה בין הטוב והרע נקבעת פה. This is a mosaic that was made for a small group of Christians that were belonging to the legion. הפסיפס הזה מן המאה השלישית לספירה הוא ממצא ארכיאולוגי נדיר שהתגלה במקרה, ובו מוזכר לראשונה שמו של ישו הנוצרי. אז ההפתעה היא קודם כל מההיבט של התיארוך. סביב שנת 230, 100 שנה, לפני שהנצרות הופכת להיות דת רשמית של האימפריה. איציק חולבסקי, לראש המועצה האזורית מגידו, שלום לך. שלום לך ולצופים. תגיד, מי בעצם אחראי עכשיו על הפסיפס הזה? מי מחליט אם משאילים אותו ולאן משאילים אותו? הפסיפס שהתגלה בנובמבר 2005 הוא פסיפס נדיר מאוד של בית תפילה נוצרית מהמאה השלישית לספירה. אחריות עליו היא של מועצה אזורית מגידו יחד עם רשות העתיקות, באופן פורמלי של רשות העתיקות, אבל יש סיכום ביני לבין מנכ״ל רשות העתיקות אלי אסקוזידו, שכל מהלך וכל צעד שלהם יהיה מתואם עם מועצה אזורית מגידו. ואתה בעד שיקחו את הפסיפס הזה לאיזשהו סיבוב דאווין בזמן שאתם משפצים את האזור? כן, סיבוב דאווין זה הגדרה יפה מאוד, אני אוהב אותה. בהחלט, אני שותף לרעיון הזה. מבחינתי המטרת העל שהפסיפס יחזור למקומו,
אחרי שאשכול כליאה ושיקום מגידו, שאנחנו ושב"ס יחד מובילים, יקום על תילו ב-2030, או אז מועצה אזורית מגידו הולכת להקים פרויקט תיירות מדהים סביב הפסיפס, וזה הטיימינג שהפסיפס צריך לחזור עד אז שיתנהל בעולם, שיעשה שיווק למועצה אזורית מגידו, למדינת ישראל, הכל טוב וחילוך חשוב. איזה הצעות אתם מקבלים? מי שעומד מול ההצעות זה רשות העתיקות, אבל אני, מנכ"ל הרשות מעדכן אותי מעת לעת. יש כמה הצעות, הם הוזכרו בכתבות, אני פחות עוסק בזה, ואני גם, זה פחות העניין העיקרי. מבחינתי, מה שחשוב, שיקום פה מנוע צמיחה אדיר באזור צומת מגידו, שיביא אלפי משרות נוספות, שיוסיף לתל"ג של מדינת ישראל מאות מיליוני שקלים. אבל יש מי שחושש שנגיד, אדיר. אם באמת הפסיפס הזה יגיע לוושינגטון, למוזיאון שמזוהה מאוד עם נוצרים אוונגליסטים, הוא יאבד את הקשר שלו עם הארץ, או שהם ישתמשו בו בשביל, אתה יודע, להשתמש ולקדם איזושהי אג'נדה שלא בדיוק תתיישב עם מה שאתם רוצים לקדם. לא, אני חייב להזכיר גם היסטורית, שהאוונגליסטים רואים באתר הרמגדון, שזה שדה ליד תל מגידו, את המקום שבו התחולל בסוף הקרב הסופי וסוף העולם, וכבר קיבלתי הצעות בעבר מאוונגליסטים להציב מצלמות באזור הפסיפס, באזור צומת מגידו, באזור הרמגדון, שישדרו בשידור חי לחוף המערבי בארצות הברית. לא, לא יצא לפועל, לא בגלל מועצה אזורית מגידו, בגלל שהיוזמים התקררו מהרעיון, אבל אני יודע שהאוונגליסטים חשוב להם לפתח את האתר הזה. אנחנו צופים שמאות אלפים שהאוונגליסטים כל שנה יבואו לראות את הפסיפס ולבואו לאזור הרמגדון, לכן אין לי חשש, וגם דברים כאלה לא צריך לחשוש יותר מדי, פשוט עושים הסכמים ברורים, מתי הפסיפס חוזר, מה התנאים שהוא חוזר, וכמה זמן הוא מטייל, ואני שוב פעם אומר, הדבר העיקרי הוא שבסוף יקום במועצה אזורית מגידו ובמדינת ישראל פרויקט תיירות מדהים שמועצה אזורית מגידו בהנהגתי מובילה בשנים האחרונות יחד עם נציבת שב"ס קטי פרי, ויחד אנחנו למעשה עושים דבר שבעבר אמרו לי, איציק, אתה לא תצליח בחיים לעשות דבר כזה, להזיז את כלא מגידו ממקומו, לחולל השקעה של מיליארד שקל של המדינה באשכול כליאה ושיקום, רק בשביל לחשוף את הפסיפס. אז אם הצלחנו בזה, אנחנו נצליח גם להחזיר את הפסיפס מהטיול שלו, טיול הדאווין בעולם. איציק חולבסקי, בוא נקווה שנצליח ללכת לראות בוותיקן פסיפס ממגידו. תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה לך ולצופים. הרכבת הקלה בתל אביב היא כבר לא חלום, מחרתיים היא צפויה להתחיל לנסוע, היום נערכה החזרה הגנרלית. שרון עידן, שלחנו אותך לראות שזה באמת קורה. כן, שלום מאיה מהרכבת הקלה, הקו האדום, הנה את רואה, זה הדבר האמיתי, הוא סוף סוף קורה. אנחנו היום בנסיעה של עיתונאים, עוד נסיעת עיתונאים עם השרה מירי רגב, לקראת מה שבעצם ייפתח ביום שישי בשש בבוקר, עוד פחות מ-48 שעות, אחרי דיבורים על הרכבת הזאת עשרות שנים, עוד מימי גולדה, אבל בטח בשנים האחרונות, אני מזכיר, רק השנה המועד נדחה שש פעמים, אז הנה הפעם זה קורה ביום שישי הקרוב. בואו נעשה איזשהו מורה נבוכים על הרכבת הקלה, הקו האדום, אחד שלושה קווים. הקו הזה הוא קו עם 34 תחנות, אבל 10 מהן מתחת לאדמה, מרביתן בתל אביב. חלק גדול יותר, תחנות עיליות ומסילה עילית, ולכן במקומות האלה הרכבת נוסעת יותר לאט. בואו נתקדם טיפה וככה נסתכל. אנחנו יכולים לראות שבעצם התיקוף של הרכבת נעשה בתחנות עצמן, לא כל כך בפנים. אפשר לראות למעלה כאן בצד שמאל כל פעם את התחנות שאליהן אנחנו מגיעים. רכבת די מרווחת, פוטנציאל להכניס אליה כ-600 פלוס אנשים, וזה משמעותי, כי כל רכבת כזאת בעצם מקבילה לסדר גודל של כ-10-12 אוטובוסים, וזה הסיפור. כלומר, הרעיון הוא שגם אם בסוף היום מפתח תקווה לבתים לוקח שעה ו-5 דקות, שעה ו-10 דקות, זה לא מאוד שונה מאוטובוס,
העובדה שהיא יכולה לקלוט כל כך הרבה אנשים ולהגיע בתדירות כל כך גבוהה היא הרבה יותר משמעותית. אנחנו עכשיו נכנסים, עדיין נמצאים בחלק העילי, ועוד מעט ניכנס גם לחלק שהוא מתחת לאדמה. בתל אביב היא באמת נוסעת הרבה יותר מהר, שם למעשה הרכבת יכולה כמעט לטוס. הנה, אנחנו מרגישים את זה עכשיו, היא טיפה מייצה, וזה הרבה יותר דומה למה שאנחנו מכירים כמטרו באירופה. כל מי שנסע בסאבווי של ניו יורק, במטרו של פריז, הנה אולי נראה את זה עכשיו. ליאור, רואים, אנחנו נמצאים מתחת לאדמה, רואים את זה היטב, ובעצם פה הרכבת נוסעת הרבה יותר מהר, וכאן היא גם hands off, כלומר הנהג לא נוגע כמעט בהגה, הכל כמעט אוטומטי. ושומעים אולי גם את הרעש, עכשיו אנחנו מרגישים שאנחנו בסאבווי של ניו יורק. את זה גם אתם תוכלו להרגיש ביום שישי הקרוב, אחרי הרבה מאוד שנים של ציפייה, אחרי הרבה מאוד הקלות שגרמו לזה שלקח זמן עד שהרכבת הזאת נפתחה. אבל הנה, סוף סוף זה קורה, וכמו שזה נראה עכשיו, זה בהחלט יכול להיות משהו שיעשה את השינוי התחבורתי בגוש דן כולו. הלוואי. לפני סיום נגיד שלום וערב טוב לך, בן יניב. שלום, מאיה. תשמע, בקוריאה הצפונית אנחנו רגילים לקבל דיווחים קצת מוזרים, אבל הנה אחד שלא התכוננו לשמוע גם לא בארצות הברית. זה נכון. אז אנחנו מדברים על חייל אמריקני בן 23 בשם טרוויס קינג. הוא לפני כחודש הגיע לסיור כאזרח באותו גבול מפורסם שבין הדרום לצפון, אותו אזור שאנחנו רואים כעת על המסך, וזהו טרוויס קינג. רגעים לפני שהוא מחליט מה היה לחצות בריצה את הגבול, הצפון קוריאנים כמובן עוצרים אותו מיד, ובמשך חודש ימים אף אחד מהצד הצפון קוריאני לא אמר האם אכן אותו חייל אמריקני נמצא בידיהם, פיונגיאנג, בידי קים ז'ונגון. עכשיו הודעה שיוצאת בשעות הבוקר המוקדמות היום, הודיעה באופן רשמי, קוריאה הצפונית אומרת, אותו חייל אמריקני נמצא בידינו, הוא הודע שהוא חצה באופן לא חוקי את הגבול, ולטענת הצפון קוריאנים, הוא מבקש, שימי לב לזה מה, הוא מבקש מקלט בקוריאה הצפונית, מפני מה שלטענתם הוא אומר, אפליה כנגדו על רקע מוצאו האפרו-אמריקני. עכשיו, הדברים הללו מעדדים משהו מאוד מעניין רעיון שנתנה אמו לפני כמה ימים לרשת ABC, אולי משם הקוריאנים לקחו את הטענות הללו. בואי נשמע את אמו של אותו טרוויס קינג. That's not Travis. Travis would not just go over the border like that. He's the type of kid, he would have wanted to come home. You know, he knew just going across that border, it's basically just committing suicide. 3-something in the morning, I got a call from him. And I was half asleep, and he just called, and he just screamed, I'm not the army soldier you want me to be. I'm not the army soldier you want me to be. כן, הסיפור מאוד מאוד מוזר. נגיד שעל רקע, בוא נגיד, מקרים קודמים בעבר שאזרחים אמריקנים איכשהו נקלעו לקוריאה הצפונית ונעצרו שם, זה בדרך כלל לוקח את החצי שנה עד שנה שהקוריאנים מחזיקים אותם שם. ככל הנראה הוא יעבור איזשהו משפט ומישהו פה יצטרך לתווך בין האמריקנים לקוריאה הצפונית, כי כמובן שזו אחת המדינות הכי עוינות לארצות הברית. בן, בוא נעבור לאינדונזיה, שם נמצאו 4 גולשים אוסטרלים שנעדרו במשך יותר מיומיים. נכון, אז האוסטרלים באמת עקבו בדאגה במשך יומיים אחרי מבצעי חילוץ הירואים שהתרחשו בלב ים באוקיינוס השקט במשך כמעט יומיים, בעקבות 4 גלשנים אוסטרלים שניסו להגיע לנקודה מרוחקת מאוד באינדונזיה. הם נקלעו לסערה בלב ים ביום ראשון בערב, ומאז נותק עמם הקשר. גם האוסטרלים, גם האינדונזים נמצאו למצוא אותם. בסופו של דבר מצאו אותם, את אותם 4 על הגלשנים שלהם, ככה בלב ים, הצליחו לשרוד איכשהו במשך עשרות שעות. בואי נראה כיצד רגעים לפני שאחד ההורים של אותם גלשנים בא לתת הצהרה לתקשורת, פתאום בנו שולח לו הודעה, אבא, הכל בסדר, אנחנו בחיים. And I came up on the watch, but it says, Hey dad, Elliot here, I'm alive, safe now, love you, chat later. That's it. Grief. Yeah, it's from Elliot. There were some moments out there where we were all quite nervous and didn't quite know what the outcome was going to be, but we just banded together. You know, couldn't have been happier having these three with me. We just didn't give up for the last moment out there for so long, and yeah, I wouldn't want to do it with anyone else. לסיום, בן, וידוי מאוד לא שגרתי של שרת האוצר של ארצות הברית.
בדיוק. עכשיו הגענו לנושא הכי מעניין בכל הפינה הזו, הווידוי. בכל התוכנית הזאת. בכל התוכנית כולנו חיכינו לזה. ג'נט ילן, שרת האוצר האמריקנית, לא נראית מישהי יותר מדי פרועה, נגיד כך, היא הגיעה למסעדה בסין, ומתברר שהייתה שם מנת פטריות שהייתה טעימה במיוחד. בואי נראה כיצד בשידורי CNN היא מתוודה לגבי הרכיבים שהכילו אותם פטריות. I see you smiling. You set off a frenzy because you ordered a mushroom dish that contains apparently what are considered magic mushrooms. I was not aware that these mushrooms had hallucinogenic properties. I learned that later. I can tell you later, like in your when you were sleeping and having visions mushrooms. Or אוי ואבוי, בסדר? פטריות של... כן, נזיב בסדר. היא אמרה שהיא לא חוותה שום הזיות, ונגיד, היא אכלה סוג של פטריות הזיה שנקראות כף יד כחולה, כי ברגע שמבשלים אותם הן נעשות כחולות. עד היום זה בעיקר מסתורין, יש כאלה שמדווחים על הזיות וחלומות במהלך הלילה, יש כאלה שלא. ג'נט ילן בינתיים עברה את זה בשלום. בן, תודה רבה לך. תודה, מאיה. וכאן אנחנו מסיימים. מחר יהיה כאן איציק זוארץ באותו המקום, ברבע לחמש עם מהדורת חמש. ועכשיו עצם העניין, שלום סולימן מסוודה.